טוב, תנו לי רגע להציג לכם נושא, ואני רוצה שתכף אנחנו נדבר עליו, אני אסביר לכם מה אנחנו נעשה היום. זה תלמיד, סיפור על ילדה, סיפור אמיתי, זה מוויינט. לפני שנים רבות, ביער רחוק, גרה לה ילדה קטנה יחד עם אמה. הילדה חבשה תמיד מטפחת ראש אדומה ויפה, ולכן נקראה בפי כל כיפה אדומה. נשמע מוכר. שאלתי איך זה מתקשר לנושא שלנו. שימוש באינטרנט. למה הבאנו את זה לכאן היום? לדעתי, היום הזה הוא לא מיותר, הוא מעלה את המודעות של התלמידים לקיום ולפרמטרים השונים שיש לאינטרנט, אם זה על ידי סכנות, יתרונות, sharing. הוא כלי טכנולוגי שכולנו היום משתמשים בו לכל מיני צרכים. צרכי החיים היום-יום שלנו, הלימודיים, רק אנחנו צריכים להבין שיש פה בנק חיובי ובנק שלילי, כמו כל דבר בחיים. אנחנו צריכים להיות לא זהירים, יותר נבונים נגיד. בסדר? אנחנו צריכים לפחד מהאינטרנט כל כך. אנחנו צריכים להיות נבונים בשימוש שלו. אני רוצה לגלות לכם. רוב מה שאתם הולכים להגיד היום, הם יודעים. אל תיבהלו מזה שהם כבר יודעים. כי צריך להעיר באלף עוד פעם, לעשות פוקוס עוד פעם, לעלות למודעות עוד פעם. הפטפוט עם כיפה אדומה, מה המטרה של הפטפוט הזה? כדי שלא נחשוד בו. לדעת לאן היא הולכת. אתם שמעתם מה אמרו כאן? מה זאב רצה לדלות מכיפה אדומה? מידע. פרטים, מידע, יפה מאוד. איזה סוג של מידע? איפה סבתא גרה, איפה? כתובת, נכון? זה הדברים שאתה כותב באופן יזום, אבל הרבה פעמים אתה מעלה דברים שאתה לא כותב אותם, אבל לפי הדברים שאתה מעלה אפשר לדעת מי אתה. למשל, איזה מוזיקה אתה שומע. מה הוא עושה בעצם? מה מידע? הוא אוסף מידע. הדברים שאתה מעלה לפייסבוק הם בעצם דומים מאוד לדברים שרצו להראות בדיוקן עצמי. זאת אומרת, זה מספר מי אתה. אנחנו לא רואים את האנשים, אנחנו לא מכירים את האנשים, מציאות וירטואלית. לגבש צוות, מספיק שמישהו זורק הודעה בפייסבוק, חסר לי איש צוות ליום צילום שני, מי מוכן להתנדב. האינטרנט נותן לנו מענה מאוד מאוד גדול, בעיקר לתלמידים, להתנהלות שלהם בתוך המגמה. האינטרנט נותן לנו אופציה רחבה לריבוי דעות. אז מה זה חופש ביטוי? מה אתם יודעים על חופש ביטוי? היא הציגה את עצמה כמישהי אחרת, לא כמישהי הייתה. אפילו לא ראית את הבית. זה יכול להיות גם בחור שמציג את עצמו בבחורה, עם זהות אחרת. אני עוד לא לוקחת את זה לכיוון החיובי או לכיוון השלילי, אבל עצם העובדה שאני נעמה יכולה לקום בבוקר ולכתוב האף הגדול זו תוכנית הכי מאף-אפנה שראיתי בחיים שלי, כל מי שרואה אותה הוא מה זה לא חכם. זכותי, אני יכולה לכתוב את זה, ולא עשיתי כלום, כן? פיקוח. במריבות, ועמודים בפייסבוק שנפתחו, בתוך בתים, כאילו, ממש אנשים עובדים בלריב אחד עם השני באינטרנט. מה אתם חושבים? שמותר להורים לדרוש לראות מה פרסמתם באינטרנט? לא? מי חושב הפוך אולי? כל קבוצה תהיה אמן. כל אמן, פתחתי לו קבוצת פייסבוק. מה שאנחנו הולכים לעשות, הולכים לעשות פה בית משפט. אבל כל דבר כזה אתם צריכים גם להגיד למה. לבית המשפט לא מספיק לבוא ולהגיד זה לא מוסרי. למה זה לא מוסרי?
מוסרי. לא מוסרי, אז את מעלה פה עוד טיעון. האם הפייסבוק הופך להיות מקום שאת יכולה לאשר כל אחד? האם כל החברים שלך הם באמת חברים שלך? היום היא כותבת לה, את מכוערת, כל העולם רואה את זה. כל החברים שלה רואים את זה. ועוד עושים על זה לייק. שיתוף, מעולה. תרשמו חשיפה. לייק. חשיפה. חשיפה. אני רוצה לחזק את מה שאתה אומר ולהגיד גם לכולכם שהעניין של כבוד ברשת ובמיוחד בגיל הזה, שתדעו לכם שזה ממש חשוב. לא משנה מה, אפילו אם תקראו, אפילו אם אתם חושבים שמישהי, לא יודעת מה, מכוערת, אל תקראו לה ככה. כאילו באמת, זה דברים, זה דימוי עצמי, זה לא משנה מה, באמת, תחשבו על זה. תחשבו על כל מילה שאתם באים לכתוב, תחשבו על אם אתם רוצים לכתוב בשם מישהו בפייסבוק או לפרוץ למישהו לפייסבוק, תחשבו על הדברים האלה פעמיים. זה לא טוב. אם אני אשאל תלמיד מושג מסוים, קומפוזיציה, והוא לא ידע, אני אגיד לו, תבדוק בגוגל, תכנס לאינטרנט. אני בעצמי עושה את זה. פה בקבוצה הם לא כל כך הצליחו להגיע לאיזושהי החלטה. נכון? לא הצלחתם כמו שאמרת, זה גם וגם. שנראה לי זה גם ככה במציאות. תודה רבה. יו, תודה לכם. צוות אינטרנט מנצח.